נפתח בהסלמה הביטחונית. צה"ל סיכל הלילה ניסיון לחידוש תוואי מנהרה התקפית של חמאס באזור כרם שלום מול רפיח שבדרום רצועת עזה, ותקף מנהרה נוספת במרכז הרצועה. במקביל פיגוע הדריסה ביום שישי בו נרצחו 2 חיילי צה"ל מעלה את החשש מטרור הבודדים. ונגיד לפרשן הצבאי טל אברהם, שלום. שלום, צהריים טובים. ושלום ליושב ראש מפלגת זהות משה פייגלין. שלום, שלום. אז שרואה דווקא בנו, במערכת שאפשרה לזה לקרות, לאו דווקא בנהלים של הצבא, את תולת האשמה. כן, אנחנו רגילים תמיד לרוץ אל הרזולוציה של הפילבוקס, ושאם החייל עמד פה, החייל עמד שם, בוודאי שהחיילים לא אשמים. את יודעת, אמילי, שהיום שולחים את חיילי צה"ל להביא זימון למעצר או זימון לחקירה לטרוריסט, חשוד בטרור, בלב הקסבה של שכם. זאת אומרת, מסכנים אותם כדי לעמוד באיזשהו נוהל משפטי האם זה בגלל התדלדלות שיתופי הפעולה עם אני אומר לך את זה מהידע האישי הכי קרוב שאפשר. זה מה שקורה היום בצבא. אוקיי? כלומר, יש זילות מוחלטת של חיילינו, של חיילי צה"ל. לא, אתה חייב להסביר את הדבר הזה, כי אני לא מבין. זה נשמע כאילו יש איזושהי החלפת דואר בין מחבלים לחיילים. ממש כך. אבל אני אתן לך את המקרה האם זה תוצר של את התדלדלות שיתופי הפעולה עם גורמי הביטחון הפלסטינים? מה שאתה מספר עכשיו? ברור שיש כאן רצון לעמוד באיזשהו נוהל משפטי מטומטם, שחשוב יותר מחיי חיילינו. מה, אין היום מיילים? אפשר במייל, אפשר ברחפן, אפשר ביונת דואר. אבל בואו ננסה לחזור לאירוע הזה שבו נהרגו... לא, אבל אני לא סתם נותן את הדוגמה הזו שצריכה לזעזע כל אימא שצריכה... אבל מה קרה שם? האם שם אנחנו כשלנו בזה שמדובר באדם שהיה מועד, שהוא משתייך לארגון? כלומר, זה לא המפגע הבודד שלא עכשיו באמת אני רוצה להתייחס ליער ולא לעצים, לעיקרון. וכאן זה לא עניין של הפקת לקחים טכנית, שאני מסכים איתך לחלוטין, היא תהיה מטופשת אם ניכנס פה לשאלות איפה עמד הפילבוקס ואיפה עמד החייל. זה לא המומחיות שלנו ולא בזה אנחנו צריכים לעסוק. חרב הטרור המתהפכת עלינו בנויה מאותו אזור דמדומים שבין פלילי ללאומני, שבין מלחמה לפושע פלילי. וצריך להבין, אנחנו החלטנו אי שם לפני 20 וכמה שנים בהסכמי אוסלו, שאנחנו בשלום, לא במלחמה. וכתוצאה מכך, אותו מחבל הוא לא לוחם אויב שבא להשמידנו, הוא פושע פלילי, שלא הבין שיש פה שלום. איך זה בא לידי ביטוי? בעובדה שאנחנו... מלבד הדוגמה שהבאתי קודם, שצריך להביא לו צו זימון, כן? כאילו שהוא פושע פלילי, זה בא לידי ביטוי בכך שאת אותו מחבל דורס ביום שישי, שחררנו מהכלא.